כי להשם המלוכה ומושל בגויים, כי להשם המלוכה העם ומושל בגויים. שירה, מה את אומרת? זהו, זה היסטרי, זה קורה. מתי הספקנו להיפגש? לא נפגשנו, אבל אני מרגישה את זה, אני יודעת את זה. דבר ראשון, את חייבת לשמוע על רגיעות. אסור שהוא יראה שבא לך לצרוח. הדבר ש... אני אחות הקטנה של אסתר. אני חושב שאת יכולה להיות אמא נפלאה למרדכי. יכול היה להיות יותר קרוב. ומושל בגויים.